דוקטור רונן שובל, שלום. שלום וברכה. אתה שנה שעברה עקב הקמת הממשלה, ביקרת הרבה את נתניהו, את הליכוד, על הכוונה שלהם בעצם לשבת עם רע"מ. מה אתה בעצם חושב על מה שקורה בממשלה הנוכחית? צריך להבחין בין הקואליציה לבין הממשלה. גם בשנה שעברה וגם עם הקמת הממשלה הזאת, אני הייתי מאוד נגד הקואליציה. אני חושב שקואליציה שמסתמכת על סיעות לא ציוניות, זו טעות חמורה, טעות גם מוסרית, גם אידיאולוגית וגם ממשלתית. מאוד מאוד קשה למשול בצורה הזאת, ולכן אני חושב שזה היה טעות מיום הקמתה, ובאתי את דעתי על העניין הזה מהתחלה. עכשיו, אתה חושב שלציבור הימני, שהוא בעצם הרוב במדינת ישראל, יש איזשהו סיכוי לייצר ממשלה שתוכל באמת לדאוג לריבונות, להילחם בטרור, כמובן מערכת המשפט, אתה גם מתייחס לזה הרבה? אני חושב שזה לא בעניין של סיכוי, אני חושב שאין לנו ברירה. זאת אומרת, אם אנחנו מחפים, אם אנחנו רוצים להצליח במשימה הלאומית שלנו, אז אין לנו הרבה ברירה לייצר את אותה ממשלה, את אותה פעולה שתאפשר לדבר הזה להתרחש. מבחינה טכנית, אני חושב כל מיני דרכים שאפשר לחשוב עליהם, אבל אני חושב שזה לא עניין של אין לנו ברירה. אנחנו חייבים, אם אנחנו עם חפץ חיים, הדברים שציינת הם דברים שאנחנו צריכים לעמוד עליהם ולדאוג שהם יתקיימו. פוליטיקאים כל הזמן מדברים על המציאות שצריך לשנות את מערכת המשפט, לעשות רפורמות. זה משפט מאוד מאוד גדול. בסופו של דבר אתה יכול אולי להצביע בתור אחד שאולי קצת עוסק בנושא, מה באמת צריך לעשות, מה צריך לשנות? כן. אפשר בעצם, אם נחשוב על זה שנייה אחת מבחוץ, צריך לשנות את המערכת איזונים ובלמים שבין הרשויות. ההפיכה השיפוטית של אהרון ברק, זה שמה את הרשות השופטת מעל הרשויות האחרות. ולכן צריך לייצר שורה ארוכה של תהליכים שיחזירו את האיזון ויאפשרו לרשויות האחרות לקבל מקום שונה. עכשיו, האיזון הזה נדרש בעצם עוד מהתפיסה של מונטסקיה משני טעמים. בשביל א', לשמור על זכויות הפרט, אבל ב', גם בשביל לשמור על זכויות הכלל. אוקיי? וכרגע מערכת המשפט שלנו לא מממשת את התפקידה בצורה הגיונית או בצורה סבירה, ולכן צריך לתקן. איך עושים את זה? זה יכול לבוא לידי ביטוי, או זה צריך לבוא לידי ביטוי במגוון רחב של דברים. קודם כל, לשנות את חוק יסוד השפיטה, כך שהרשות השופטת לא תוכל לבטל חוקים של הרשות המחוקקת. אוקיי? זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה זה לשנות את זכות העמידה. זכות העמידה זה מי יכול לגשת לבית המשפט. ולכן אנשים שצריכים, אם אתה כאינדיבידואל נפגע מפעולה של רשות אחרת, מותר לך לעתור לבית המשפט. אבל אם אתה לא נפגע, במדינת ישראל הורחבה זכות העתירה בצורה כזאת, שגם אתה לא נפגע, מותר לך לפנות לבית המשפט, וזו כבר בעיה. אז למשל, זכות העמידה שדיברנו עליה, הזכות לבטל חוקים, שצריך לשנות אותה, הדרך שבה נבחרים השופטים, ברגע השופטים בעצם ממנים את עצמם דה פקטו, בסדר? יש להם שליטה במינויים למערכת המשפט, ולכן הם בעצם משכפלים את עצמם. אפשר לדבר על שינויים שצריך לעשות בתפקיד של הייעוץ המשפטי. הייעוץ המשפטי לממשלה הוא לכאורה חלק מהרשות המבצעת, אבל בדרך שהוא מתפקד הוא חלק מהרשות המחוקקת, והיום כשאתה, לייעוץ המשפטי לממשלה יש שתי סמכויות שהן גם לייעץ לממשלה, אבל הייעוץ שלו הוא ייעוץ שהוא מחייב את הממשלה, וגם הוא יכול ראש התביעה. זאת אומרת, הוא תובע את הממשלה. זו סיטואציה מאוד מאוד גבוהה. בעצם לדאוג לפיצול הסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה. כדוגמה, זה רק חלק מהעניין. זה צריך להיות מערכת הרבה יותר מקיפה מרק לפצל. אני אתן לך בשביל שנסביר. אם אני היום שר מדינת ישראל, ואני רוצה לקנות עט, אני שר מדינת ישראל רוצה לקנות עט, אני לא יכול לקנות עט אם היועץ המשפטי לא מאשר לי מראש לקנות עט. זה יצר מציאות שבעצם מי ששולט זה היועץ המשפטי. ולא
השר. אז עכשיו, תגיד מה הבעיה עם זה, בסדר? הבעיה עם זה שהשר כפוף לנבחרים, לעם, בסופו של דבר, והיועץ המשפטי, הייעוץ המשפטי לא, אוקיי? ולכן מה שאנחנו רוצים לעשות במדינה מתוקנת זה ש... בואו ניתן דוגמה. בארצות הברית, כאשר מתחלף השלטון, אז בסדר גודל של 10,000 אנשים הולכים הביתה. אוקיי? למה? כי התפקיד של הפקידים זה לעזור לשר למשול, ואם הגיע שר חדש עם תפיסת עולמה, אז הם מתחלפים, וזה טבעי וזה הגיוני. רק בישראל אנחנו מדמיינים שהפקידים נשארים כל הזמן. אבל זה בעיה, כן? מה שאנחנו צריכים לייצר זה לצייר מציאות שבה הרשות המבצעת יכולה למשול, לבצע את מה שהעם רצה, והרשות המחוקקת יכולה לחוקק. והתפקיד של הרשות השופטת הוא תפקיד אחר לחלוטין, הוא לבדוק מה כתוב בחוק, בסדר? אבל אין של אקטיביזם שיפוטי אומר שאין משמעות למה שכתוב בחוק, כי כל אחד פשוט, כי השופט מפרש את החוק לפי ראות עיניו, ולא לפי כוונת המחוקק. והדבר הזה מייצר את האבסורדים שאנחנו נתקלים בהם שוב ושוב. בוא נעבור לציבור הערבי במדינת ישראל. ראינו את ההקצנה שנהיה בציבור הערבי בעצם שנה שעברה, זה התפוצץ בשומר החומות. אתה חושב שיש איזשהו פתרון, איזשהו אפשרות לחיים משותפים עם ערביי ישראל? זו שאלה קשה. אני חושב שחלק ניכר מערביי ישראל מחפשים דרך להשתלב, וחלק אחר מערביי ישראל עוברים תהליך של הקצנה. עכשיו, הבעיה כרגע של ערביי ישראל זה שהנציגות הפוליטית שלהם היא נציגות לא ציונית. היא נציגות שהאינטרס שלה הוא אינטרס להחליף את המדינה במדינה יהודית למדינת כל אזרחיה או כל לאומיה. וזו בעיה מאוד מאוד גדולה שאנחנו לא יכולים לבחור עבור הערבים את הנציגים שהיינו רוצים שיהיו. אבל יש קולות כאלה, יש קולות שפויים, יש קולות שמחפשים שותפות. ואנחנו צריכים לעשות את הפעולה המאוד עדינה וחכמה, שמצד אחד לקרב את מי שטוב, ומצד שני להעניש בצורה מאוד מאוד חזקה את מי שפוגע בריבונות. והאיזון הזה הוא איזון מורכב, כי אנחנו כרגע, בגלל מבנה מערכת אכיפת החוק שלנו, אנחנו מעדיפים לאכוף את החוק על מי שקל לאכוף עליו את החוק. כלומר, אם אני אבנה עכשיו מרפסת לא חוקית, מהר מאוד יבואו להרוס לי אותה. אבל אם ערבי יבנה בית בצורה לא חוקית בלוד, מאוד יהיה מסובך לאכוף אותו. ולכן המשימה שלנו היא קודם כל לשמור על חוק ולהקפיד על קלה כבחמורה מצד אחד. ומצד שני, להיות מסוגלים לעודד ולתמוך באותם ערבים ש... הם מקבלים את זה שמדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, ולא רק מקבלים את זה, רוצים את זה, ותומכים בזה, ומעודדים בזה. ולכן אני מציע לחשוב על זה במונחים של התורה. התורה מייצרת לנו שתי הבחנות מעניינות. היא אומרת לנו, יש לנו גר, גר תושב, ואז יש לו חוק אחד לכם ולא. מצד שני יש שם עמלק. צריך להבחין ביניהם, לא כולם כאלה ולא כולם כאלה. אז מי שגר, להתייחס אליו כגר, ומי שאויב, להתייחס אליו כאויב. דוקטור שובל, שאלה לסיום. אתה בעצם בשדה הפוליטי, האקטואלי, נקרא לזה, במשך הרבה שנים. אתה מזהה באמת הקצנה אצל הציבור הערבי, או שזה רק איזה שעכשיו סיסמה שאוהבים להגיד לנו בתקשורת, בפוליטיקה? אני לא חושב שיש, אתה מדבר על הציבור הערבי בישראל או באופן כללי? כן, כן, בישראל. אני לא חושב שיש הקצנה, מה שיש זה שכחה. ערביי במדינה היה פה משטר צבאי, והיה להם תודעה מאוד מאוד חזקה של הפסד. וכאשר אנחנו לאורך השנים רחקנו מהקמת המדינה, ונתנו בצדק, כמיטב יכולתנו, כמיטב המסורת המערבית, שוויון זכויות חברתי ואזרחי גמור, וטוב שכך. אז חלק מהערבים זיהו, הבינו את ההתנהגות שלנו כחולשה. במזרח התיכון, ברגע שיש לך, שמזהים אותך כחלש, אז מנסים לחסל אותך. וזו המציאות שאנחנו מתמודדים איתה.
ולכן טוב תעשה מדינת ישראל אם תזכיר לאותם אויבים את מקומם. זה די קל לעשות את זה. לצורך העניין, יש היום עשרות אלפי נשקים לא חוקיים בנגב ובגליל. מדינת ישראל צריכה לעשות מבצע צבאי שמתחיל בעוצר על טובא זנגריה לצורך העניין, ומכריזים שם עוצר לכמה ימים, וצהל כובש מחדש את העיר ואוסף משם את כל הנשקים. האם זה אירוע שחטיבת גולני לבד יכולה לעשות? לא, זה אירוע אוגדתי, אבל אנחנו צריכים לעשות את זה, כי אחרת נגיע ליום למוחרת למצב הרבה יותר גרוע. וכמו טובא זנגריה, לעבור ישוב ישוב, ולהשליט חוק בסדר, לאסוף נשקים לא חוקיים, ולהחזיר את היראה מהמלכות, כי כרגע מה שאין להם זה את היראה מהמלכות, ואנחנו כפסע מאנרכיה, חקלאים משלמים פרוטקשן ולא יכולים לישון בלילה, ואנחנו במציאות מאוד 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 מסוכנת, במיוחד כשאנחנו חושבים על המלחמה הבאה, שלצערנו תגיע, ואנחנו נצטרך לנסוע בצירים לצפון בשביל להגן על עצמנו מחיזבאללה, ולא נוכל לעבור בוודי ערה, בגלל שאין מוראה של מלכות. ואנחנו צריכים להחזיר, במיוחד למי שמדמיין שאנחנו הולכים להפסיד, צריכים להחזיר להם בצורה מאוד מאוד ברורה את המוראה של המלכות, על כל המשתמע מכך שזה צריך לבוא לידי ביטוי גם בפעולה של צבא, גם בפעולה של משטרה, גם בפעולה של, של, של בתי הכלא וכו' וכו'. דוקטור רונן שובל, תודה על הדברים החשובים, יום טוב. כל טוב.